טוב, אז קודם כל, פרילוד זריז, מקווה שאני לא אביך את עצמי יותר מדי, כי במקור את המצגת שמלווה את זה בניתי בפרזי. כמו פרזי התפגר. ואז בניתי אותה פום סקרץ' בשעה וחצי בלילה, כשהכלבים שלי נופחים עליי, אז אני מקווה שיהיה בסדר. לא, התפגר זמנית, אבל הייתי צריך עוד להמשיך לעבוד שם, וזה כבר היה קצת יותר מדי, קצת דחוס מדי. טוב, הכותרת היא Maven for Dummies, מה? אני מבטיח שבסוף אני אקשר את זה לג'אווה. לגביכם, אני לא יודע. טוב, הרציונל מאחורי הסיפור הזה, זה בסופו של דבר, Maven זה לא חדש, זה לא חדשות, זה בכל מקום, רוב הסיכויים ש... כמעט כולם בחדר עובדים עם זה, whether they like it or not. דבר אחד שכן גיליתי בשני מקומות העבודה האחרונים שלי, זה שרוב האנשים שעובדים עם זה, או שיש להם את הדוד שמטפל במייבן בחברה, ואין להם מושג מה קורה, או שהם מכירים את זה קצת, ממש על קצה המזלג, את המינימום הנדרש בשביל לעבוד באופן יומיומי, וזה קצת כואב, זאת אומרת, בסופו של דבר זה build tool, זה life cycle management system, זה נכנס לכם בקרביים של האינטגרציה עם IDE, עדיף להכיר את זה בצורה שהיא טיפה פחות שטחית, ובסופו של דבר זה מה שאני הולך לרוץ עליו, זאת אומרת, back to basics. הבנתי? כן. טוב, אז קודם כל, בשלוש נקודות, מה זה Maven? אוקיי? אז התשובה הקלאסית היא זה build tool, שהיא... נכונה אך אינה מדויקת. קודם כל זה לא רק build system, זאת אומרת, המטרה של Maven היא לנהל את ה-life cycle של האפליקציה שלכם, שזה דרך מאוד מאוד מסובכת להגיד, התכלית של Maven היא לתת תשתית קונסיסטנטית להגדרה של פרויקטים, זאת אומרת, הנה הפרויקט שלי, הנה הקוד שלו, הנה הטסטים שלו, הנה ה-resources, הנה ה-dependencies, כל זה נארז בוואר. Okay, זה דבר אחד. דבר שני זה להיות מסוגל להגיד, דברים כמו בהינתן project descriptor כזה, זאת אומרת בהינתן איזשהו גוש של קונפיגורציה שמגדיר לי את הפרויקט, יש לי רצון לעשות דברים כמו לקמפל אותו, כמו להריץ טסטים, כמו לארוז את הארטיפקטים וכן הלאה וכן הלאה. אז זה מוביל באופן טבעי לנקודה השנייה, Maven דקלרטיבי. Okay? הבדל מאוד מאוד מהותי בין Maven לבין Ant ובמידה הרבה יותר מאורפלת מול MS Build או Clay Build שהם קצת יותר ותיקים, Make, okay, כל המערכות הקלאסיות, זה שזה לא סקריפט. Okay? בסופו של דבר מה שכותבים ב-Maven זה תיאור של הפרויקט שלכם. אתם לא אומרים, תיקח את הסורסים מדירקטורי כזה, תריץ אליהם את ה-Java Compiler, תיקח את כל זה, תעשה לזה זיפ, תוסיף את ה-Meta-Inf, whatnot, תערוז את זה ל-WAR. אוקיי? כן, זה לא אימפרטיבי, okay? זה לא שפת... תכנות, זה לא שפת סקריפטים, שפת דקלרציה. ככזו, Maven בסופו של דבר מאוד מאוד Java-centric. Okay, אני לא חושב ש... אני חושב שצריך להיות די לא שפוי כדי להשתמש ב-Maven לכל פרויקט שהוא לא Java-targeted. Okay, זה, פה אני כולל Java. Groovy אני פחות מכיר, אבל עד כמה שאני יודע גם נתמך בצורה סבירה. Scala, Closure, okay, כל השפות שהן JVM-targeted הם קנדידטים ראויים לשימוש ב-Maven, כל דבר אחר תתרחקו כמו מגפה, okay, זה לא בשבילכם. אנחנו משתמשים ב-Maven לקמפל JavaScript. תנחומי. אוקיי, אפשר, אפשר, צריך כל מיני או פלאגינים יהודיים שבדרך כלל ככל שהצורך בהם יותר קטן הם פחות מתוחזקים, יותר בלגן להשתמש בהם, או לחלופין אפשר כן להוסיף אמירה, פה רץ משהו ולברוח ל... Java executions, לברוח לשל סקריפט, לברוח לכל מיני דברים כאלה. אוקיי? אם אתה לא יכול לשלוח את ה-dependencies, גם אם זה לא Java, אז הכל אפשרי, בסופו של דבר, אוקיי, זה טורינג קומפליט, אתם יכולים לעשות את זה מה שאתם רוצים. חלק מהדברים שתרצו לעשות, שהם לא פשוט לקחת קוד Java פאר אקסלנס, לקמפל אותו ולהריץ עליו טסטים וכן הלאה, לחלק מהדברים, ככל שזה יותר פופולרי ומיניפיקציה סלש דחיסה סלש אופוסקיישן, דברים כאלה של Java סקריפט או של Java קוד, whatever, זה דברים שקורים מספיק בתעשייה, שיש להם פלאגינים, והפלאגינים האלה הם כנראה
בשלים ושמישים. אוקיי, מצד שני, אם תרצו לצורך העניין לקמפל סאסים, לא בטוח כמה חלק זה יהיה, בטוח שתוכלו, אוקיי? לא בטוח שזה יהיה קל. אני חושב שהיתרון להשתמש במאבן לדבר כזה, גם אם אתה קורא לאיזה של או לאיזה מריץ ג'אווה, שיריץ את הקומפס וכל המיניפיקציות, דברים שלא נתבחים כתגים שלך, אתה משתלב בפייזים הנכונים של מאבן, זה חלק מהם. התשובה היא שזה דואבילי, אבל אם... אני אומר, כאילו, אתה יודע, אני טוען טענה, כי הטענה הזו היא ברת דיון, אני טוען שאם עיקר העבודה בפרויקט נתון אינה בג'אווה או במשהו שהוא מאוד מאוד קרוב לג'אווה, טרגטד לג'אווה, חבל על הזמן. אוקיי? זה שאפשר להוסיף דברים מסביב, גם אצלנו יש כמה קומבינות שמשתלבות בכל מיני פייזים, מג'נרטות קונפיגורציה לתוך ווארים, כל מיני דברים מכוערים כאלה, זה עובד. זה maintainable ברמה סבירה. להגיד שזה אלגנטי? לא. אוקיי? בסופו של דבר, אבל זה כלי שבא לתת פתרון לבעיה מוגדרת היטב בג'אווה ספייס. ככזה הוא טוב או לא טוב, זה כבר יותר עניין של טעם, אבל הוא עובד והוא סטנדרטי וכמעט כולם משתמשים בו. דבר שלישי שאפשר להגיד עליו, מודולרי. זאת אומרת, בגלל שהוא דקלרטיבי ובגלל שהוא בא לנהל לייף סייקל, אז בסופו של דבר כמעט כל דבר במייבן הוא פלאגין. אוקיי? יש פלאגין שמנהל קומפילציה של ג'אווה קוד. יש פלאגין שמנהל קומפילציה של סקאלה קוד. יש פלאגין שמריץ טסטים של JUnit. יש פלאגין שלוקח את התוצאות של ריצה של JUnit, בפורמט XML שJUnit אוהב להוציא, ומרנדר אותם לתוך איזשהו רפורט. אוקיי? כמעט כל דבר הוא פלאגין, וכדי to make sense מכל מה שאמרתי עד עכשיו, צריך להבין משהו מאוד מאוד בסיסי במייבן, והוא Project Life Cycle. בסופו של דבר, מה שמייבן עושה, ואני מתנצל על הפאזינס, אבל זה מה יש, מה שמייבן עושה זה הוא נותן סט של שלבים בקיום של פרויקט. במילים אחרות, בהינתן פרויקט, okay, בהינתן code base, בהינתן הקובץ קונפיגורציה של מייבן שמגדיר אותו, אפשר לעשות כל מיני דברים על הפרויקט הזה. השלבים הקלאסיים, okay, ויש עוד כל מיני, אבל ארבעה שלבים הבאמת קלאסיים שכמעט כולם צריכים זה שלב הקומפילציה, יש לי פרויקט, יש לי קוד בייס, אני רוצה לקמפל אותו. שלב הטסט, יש לי ליד הקוד הפרודקשן שלי, הקוד האמיתי שלי, יש לי קוד של טסטים. כן, אני רוצה לקמפל אותו, אני רוצה להריץ. JUnit classes, scala test, לא משנה אם אתם עובדים. Life cycle step השלישי הטבעי הוא package, אוקיי? קימפלתי את הקוד שלי, רצתי את הטסטים שלי, עכשיו אני רוצה לקחת את ה-compilation output, את הארטיפקטים שלי, לארוז אותם. אוקיי, למה אני אורז אותם? זה כבר תלוי בפרויקט שלי. יכול להיות שהתוצר שלי הוא, בגלל שאני library, יכול להיות שהתוצר שלי הוא jar. יכול להיות שהתוצר שלי הוא war. יכול להיות שהתוצר שלי הוא רחמנה לצלן, עיר או כל מיני משחקים מגילים כאלה של J2E. אוקיי, אבל זה לא משנה מה, בסופו של דבר, האמירה, הנה הפרויקט שלי, אני רוצה לארוז אותו לדליברבל שלי, היא אמירה שהיא משותפת פחות או יותר לכל הפרויקטים, באבסטרקט. אז יש פייז לזה. ולבסוף יש דפלוי. מה אומר דפלוי? נתון לדיון, אוקיי? זה נורא, נורא תלוי בפרויקט שלכם, במה אתם עושים איתו. בקונוטציה של מייבן, רוב מה שזה אומר זה לקחת את הארטיפקט, להריץ עליו איזשהו סט של וריפיקציות, להתקין אותו ברפוזיטורי. למה עושים את זה? אני אגיע לזה עוד דקה. שני דברים שחשוב להבין, א', אלה לא כל הפייזים, אוקיי? אבל אלה העיקריים, אז אני אתמקד בהם. וכל פייז הוא בעצם אבסטרקציה. אוקיי? הפייז של הקומפייל מורכב מכמה סטפים, שהם בעצם כל אחד מהם הוא life cycle phase בפני עצמו. אז לדוגמה, בשביל לקמפל את הקוד בייס שלי, יש לדוגמה טיפול בריסורסים. אוקיי, מה זה אומר טיפול בריסורסים? ריסורסים במובן הג'אווי של המילה, אוקיי? זה קבצים שאני רוצה בתוך הקלאס פאף, אני רוצה שיגיעו לג'אר. אז צריך להיות איזשהו פרוסס שלוקח אותם מהדירקטורי שמיועד לריסורסים ועושה איתם משהו, אוקיי? עושה להם אינומרציה, שם אותם בצד, מחכה לשלב של הפאקג'ינג. יש שלב של קומפילציה, קרי הרצת ה-Java Compiler. עבור פרויקטים שהם כבר מתחילים להיות יותר מעניינים, אז לדוגמה מצטרף שם לפייז הזה של קומפייל, מצטרף גם הרצון לקמפל Scala Sources. אוקיי? מצטרף הרצון לקחת סאסים ולקמפל אותם ל-CSSים.
כל הדברים האלה בסופו של דבר יושבים תחת אבסטרקציה שנקראת הקומפייל פייז. בדומה, ובזה אני אסיים את הדיון על פייזים, בדומה לטסט, אוקיי, יש לי איזשהו שלב קומפילציה, סיימתי אותו, הקוד שלי מקומפל, עכשיו יש לי שלב טסט. הדבר הראשון שאני רוצה לעשות זה לקחת את הריסורסים שמשמשים אותי לטסט, שלא הולכים לפרודקשן ג'אר, אבל הם שם, אוקיי? יש לכם הרבה פעמים טסטים שקוראים איזשהו קובץ XML או JSON או לא יודע מה מהקלאס פאף, פשוט בתור טסט ריסורס. אז הטיפול בהם הוא תחת פאזה, תת פאזה שנקראת Process Test Resources. יש את הקומפילציה של הטסט קלאסס, יש את ההרצה בפועל של JUnit. אוקיי? כל אחד מהדברים האלה זה שלב בלייף סייקל. עכשיו, איך מתרגמים את הדבר הזה לעולם האמיתי? כמו, Maven זה מערכת, okay, מערכת לניהול life cycle, ובגלל שהיא יחסית אבסטרקטית, אז האמירה אלה הפאזות שלי היא לא מספיקה. Okay? צריך לקחת את האמירות האבסטרקטיות האלה ולתת להן איזשהו מימוש קונקרטי בעולם האמיתי. זה נקרא binding. Okay? במילים אחרות, כל phase ב-Maven מקושר לאחד או יותר אחד או יותר goals, okay? כשגול הוא שילוב טאפל של פלאגין ואחת היכולות של הפלאגין, מתודה לצורך העניין בפלאגין. אז לדוגמה יש את הפלאגין המובנה במייבן, נקרא הקומפיילר פלאגין, שיודע לטפל בג'אווה סורסס, כי זה מה שהוא כתוב. by default, okay? וכשאני אומר by default, אז אם הגדרתי פרויקט ואמרתי שהפקג'ינג שלו הוא נגיד ג'אר ולא אמרתי שום דבר מעבר לזה, זאת אומרת לא נתתי כל מיני אוברריידים או קונפיגורציות מעניינות או הכנסתי פלאגינים למשחק, by default השלב הזה של קומפייל הוא bound לפלאגין בשם Maven Compiler Plugin, goal בשם קומפייל. Okay, הדבר הזה יודע לקחת את ההגדרה של הפרויקט, מה שנקרא Project Object Model, ולקמפל את ה-Java Sources מתוכו. Okay, ואם אתם נצמדים לקונבנציות ועושים את מה שכולם עושים, במילים אחרות יש לכם דירקטורי בשם source, תחתיו יש דירקטורי בשם main, תחתיו יש דירקטורי בשם java, ותחתיו יש packaging ואת ה-source files שלכם, אז אתם לא צריכים לקנפג שום דבר מעבר לזה. ה-Java Compiler Plugin by default יודע לחפש שם, והוא ייקח את כל ה-Java files וקמפל אותם. Clean and simple. אז יש איזשהו סט של default bindings, וכל ההקדמה הגדולה הזו היא בשביל שתבינו פחות מה הם ה-default bindings, כי בסופו של דבר חבל הזמן שלכם, לכו לרפרנס, תקראו אם זה כזה מעניין אתכם, אלא שתדעו שככה הדבר הזה בנוי מאחורי הקלעים. אוקיי? בגלל זה לא תופתעו כשלצורך העניין, סתם דוגמה שאנחנו היינו צריכים להתמודד איתה לא כזה מזמן, אתם מכניסים סקאלה לקוד שלכם, אז Maven by default לא מכיר סקאלה, לא יודע מה לעשות עם זה, ויש לכם פלאגין למייבן שמטפל בסקאלה, הוא מוסיף גול בשם מייבן סקאלה פלאגין נקודותיים קומפייל. ואת הגול הזה צריך לעשות דקלרטיבית, אוקיי? אתם צריכים לקחת את הפרויקט שלכם ולהגיד, בפרויקט שלי, הפייז קומפייל הוא כבר לא באונד לג'אווה קומפיילר, הוא באונד לסקאלה קומפיילר. אוקיי? וזה מה שמייבן נותן לכם לעשות. זאת אומרת, הוא נותן לכם איזשהו אובג'קט מודל ושפה ש... תכף אני אגיד מה אני לא אוהב בה. אוקיי, איזושהי שפה שמאפשרת לכם להגדיר עבור הפרויקט שלכם מה הם הפאזות המעניינות, לאיזה פלאגינים הם באונד, באיזה סדר, תחת איזה קונסטרינטים וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. זה Maven in a nutshell. הדבר הבא שאני הולך לדבר עליו זה מהי השפה הדקלרטיבית, אוקיי? איך הדבר הזה בא לידי ביטוי בעולם האמיתי. אז Maven מגדיר קונספט שנקרא Project Object Model, okay, במילים אחרות POM. האטומים שMaven עובד איתם הם פרויקטים. Okay, מבחינת Maven, ברגע שיש לכם איזושהי compilation unit גדול, אסופה של קבצי Java, resources, אולי test classes, okay, וכל הדבר הזה בסופו של דבר מוציא ג'אר, זה יחידה אטומית, נקראת Project, ויש לה קובץ POM. Unfortunately, קובץ POM הוא ב-XML. מה לעשות, אבל זה הכלי הסטנדרטי, אם זה עובדים, ומי שלא, לא צריך אותי בשביל לספר לו למה זה לא כיף. POM מגדיר בעצם שלושה דברים מהותיים, הוא מגדיר היררכיה, אוקיי, הפרויקט שלי יכול לרשת מפרויקט אחר,
לרשת מפרויקט אחר, זה לא להיות dependent על פרויקט אחר, זה אומר לדוגמה שיש למערכת שלי כמה deliverables, כמה artifacts, כמה worries, כמה jars משותפים, לצורך העניין איזשהו common module שזורקים לתוכו את כל ה-utility classes, איזשהו module אחר בשם model נגיד, שזורקים לתוכו את ה-entities, okay, את ה-entity classes, ואני רוצה להגיד שיש סט של תכונות שמשותפות למודולים האלה. אז אני אגדיר איזשהו parent POM, אוקיי, POM זה כאמור Project Object Model, אוקיי, זה הקובץ דקלרציה הזה, ואני אגיד שכל מי שיורש מאותו parent הוא עושה bind לסקאלה קומפיילר, הוא מניח איזושהי הנחה לגבי המבנה של הפרויקט, נגיד שהסורסים יושבים תחת סורס, ושהטסט סורסס יושבים תחת סורס סלש טסט, ושאר הגדרות כאלה, ואני אגיד שכל אחד מהמודולים שלי יורש מהפרנט. אני יכול לשים בפרנט dependencies שמשותפים לכלל המודולים שלי. Okay? אז זה טיב התורשה במייבן. Okay? מנגנון מאוד מאוד פשוט, מאוד מאוד יעיל. הדבר השני זה קונפיגורציה. זאת אומרת, כל מה שאמרתי עד עכשיו, דברים כמו מה השם של הסורס דירקטורי, מה השם של הטסט דירקטורי, מה הם ה-resource patterns, אוקיי? כי יש איזשהו default. By default לוקחים קבצי XML, לוקחים קבצי properties, ידה ידה ידה. אם פתאום הוספתי איזה מין משהו כזה שנקרא SAS והוא resource file, ומייבן לא מכיר אותו, כי מייבן נכתב לפני שהדבר הזה בכלל נהיה רלוונטי בתעשייה, אז אני ארצה לתת איזושהי קונפיגורציה, איזשהו פרמטר שאומר, ה-resource patterns, אני מוסיף להם עוד אחד שהוא כוכבית נקודה SAS. אוקיי, אז זה overriding על הדפולטים. בכל מקום שבו אני רוצה התנהגות שהיא לא ההתנהגות המובנה במייבן, זה הולך לפום. והדבר השלישי והכי מוכר במייבן, מה שבאמת לא אמור להפתיע אף אחד, מייבן מנהל dependencies. אוקיי, יש לי איזשהו פרויקט, וכ-10 דקות לדעתי, יש לי איזשהו פרויקט, הפרויקט שלי הוא dependent על Apache HTTP client. אוקיי, אז אני לא רוצה לקחת את הג'אר שלי, את הג'אר של מייבן, של Apache HTTP client, ואת כל הדפנדנסיז שלו, שאני בימי האנטליזם הייתי צריך לשבת ולקרוא ברפרנס ולהבין על מה הוא דפנדנט ולהוריד את הג'ארים בגרסאות הנכונות ולשים אותם באיזה דירקטורי. אני רוצה להצהיר, יש לי דפנדנסי על פום, אוקיי? יש לי דפנדנסי על פרויקט אחר שהוא ה-HTTP client, אוקיי? קיימת איזושהי ישות באיפר, ביקום שמבטאת את כל מה שצריך לדעת על ה-Apache HTTP Client. אז Dependency Management זה נושא שאני אחזור עליו עוד שני סליידים, וזה אחד מהפיצ'רים היותר מוכרים של מייבן. אז איך נראה פום? אני בטוח שרובכם היה להם את העונג לראות משהו דומה לזה, ואני מקווה שזה לא יותר מדי פאזי. אבל מה יש בפום? יש בו כמה וכמה דברים, כשהסטנדרטים והבלתי נמנעים מתוכם זה. קודם כל, זה XML. מה לעשות? Okay, זה מייבן נכתב בתקופה שחשבו ש-XML זה מרקאפ לנגוויג' לגיטימי. טעו. דבר השני שיש זה artifact descriptor. Okay, אני אומר על הפרויקט שלי, אני רוצה להגיד כמה דברים. קודם כל אני רוצה לתת לו שם. Okay, שם מורכב משני דברים, הוא מורכב מגרופ ID, שזה בעצם namespace, okay, והוא מורכב מ-artifact ID. לצורך העניין, החברה שלנו נקראת New Brand Analytics, אז הגרופ ID הוא com.newbrandanalytics, לא חייב להיות בקונבנציה הזו, אבל זה מה שהתאים לנו. ויש לנו כמה ארטיפקטים, יש לנו common, יש לנו model, יש לנו סט של 3-4 ארטיפקטים שהם בסופו של דבר ווארים שאנחנו פורסים ביקום, לכל אחד מאלה יש שם משלו. בדוגמה הזו זה copy-paste של חתיכה מהפום שמגדיר באמת את ה-common module שלנו, איפה שכל utility code הולך. אני מגדיר packaging, אוקיי? פה אני אומר, התוצר שלי הוא jar, התוצר יכול להיות כל דבר בעצם שהוא נתמך על ידי plugin, כשמייבן בפלאגינים הדפולטיים שלו בא עם כל מה שאתם מניחים שהוא בא, זאת אומרת jar, war, zip ו-EAR למי שמתעקש להשתמש בזה מאיזושהי סיבה, ואני מגדיר version. אוקיי, ורז'ן, הוורז'נינג סכימה של מייבן, משהו מאוד מאוד פשוט, הם לא הלכו רחוק, זה סטרינג.
זה סטרינג, אפשר להגדיר קצת קונסטרינטים כשאני בא להגדיר דפנדנסי, אבל בסופו של דבר, עזבו אתכם משטויות, זה פשוט סטרינג. אוקיי? אז הקונבנציה אומרת major or minor revision. בזה רובה משתמשים. כדי להגדיר היררכיה, אוקיי? אני מצהיר בדסקריפטור שלי שיש לי איזשהו parent. וכל סיטואציה שבה אני אומר ברמת ההגדרה של הפרויקט שלי, יש לי הישענות על פרויקט אחר, בין אם הוא parent, בין אם הוא dependency, לא משנה מה, זו אותה קונבנציה. Group ID, Artifact ID version. הדבר השלישי הנפוץ זה dependencies. Okay, dependencies זה set ה-dependencies שאני משתמש בהם באפליקציה שלי. כשפה שתי הדוגמאות זה על חתיכה מליפט, okay, ספציפית ליפט ג'ייסון, ועל איזשהו command line parser שנקרא ארגו, שהוא מאוד נחמד, והוא לסקאלה ו-whatever. כן, אבל זה יכול באותה מידה להיות באמת ה-HTTP client, זה יכול להיות ג'ודה, זה יכול להיות whatnot. יש. אוקיי, דבר אחד שאני לא הולך יותר מדי להיכנס אליו כי הוא mostly obvious, לכל dependency יש scope, אם לא מגדירים scope אז הדפולט הוא compile scope. אוקיי, והמטרה היא להיות מסוגל להגיד, הדפנדנסי הזה משמש אותי across the board, אוקיי? אני צריך אותו בקומפילציה ואני צריך שיהיה קיים לי ברנטיים. או אני צריך אותו לקומפילציה, אבל מישהו ייתן לי אותו ברנטיים. אוקיי, servlet API דוגמה מצוינת. אם תדחפו servlet API jar לתוך הוואר שלכם, אתם תקבלו צעקות מטומקט. זה יעבוד, אבל טומקט יתעלם לכם מהג'אר ויצעק עליכם בלוג. אז יש כמה סקופים שמשמשים לכל מיני צרכים. הנפוצים ביניהם זה compile וטסט. אוקיי? הדפנדנסי הזה הוא ברנטיים, הדפנדנסי הזה, סקאלה טסט או ג'יונט או וואטנט, משמש אותי אך ורק לבדיקות, אני לא רוצה שהוא יגיע לדליברבל שלי. אז זה ממש על קצה המזלג, יש עוד המון המון דברים שיכולים להיכנס לפום, אבל אלה הדברים שיהיה לכם בכמעט כל הגדרה של פרויקט. אוקיי, דברים שלא יהיו לכם בהכרח בכל הגדרה של פרויקט, זה הוספה של פלאגינים, זה שינויים של הביינדינגס שדיברתי עליהם קודם, זה קונפיגורציה של פלאגינים קיימים, כמו להגיד, הסורסים שלי לא יושבים במקום שהוא הדיפולט עבור מייבן, שזה src/main/java, אלא באיזשהו מקום אחר. אוקיי, אצלנו לצורך העניין, מסיבות היסטוריות, כי הרשנו את הקוד בייס, ובזמנו הביל סיסטם היה אנט, זה סורס. אוקיי, בלי מיין, בלי ג'אווה, בלי כלום. אז כל הדברים האלה אתם יכולים במידת הצורך להגדיר בפום and I leave it at that, כי אין איזשהו משהו שאפשר להגיד שיהיה נכון לכל הפרויקטים. לגבי dependency management, אז שני דברים שחשוב לדעת על Maven. קודם כל, כשאני עושה reference לפום, אני משתמש כאמור בגרוף וארטיפקט ID וversion. אוקיי, אני dependent על Apache HTTP client, שהגרופ ID שלו הוא org.apache.http core או משהו בסגנון הזה, artifact ID HTTP client, version 4.whatever. אז הדבר הראשון שחשוב להבין, ה-dependency management הוא טרנזיטיבי. זאת אומרת, אם אני מצהיר שאני dependent על HTTP client, אז HTTP client מורכב מכמה ג'ארים, אוקיי? הוא מורכב מהקליינט עצמו, הקליינט נשען על, או לפחות בעבר, נשען על Apache Commons, אוקיי? שזה הרמה של utility classes, הוא נשען על Commons logging, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. כל הדברים האלה, אותי, כבן אדם שמפתח רוצה להשתמש ב-HTTP client, ככלל לא מעניינים, אוקיי? לא מעניין אותי באיזה ג'אר פנימי של אפאצ'י משתמשו בשביל ה-utility classes, אני רוצה HTTP client וכל מה שהוא צריך. אוקיי, אז אני צריך רק להגדיר את ה-first level, את ה-dependency הישיר שלי, וכל שאר ה-dependencies הם resolved באופן טרנזיטיבי לידי Maven. עד כדי קונפליקטים ועד כדי optional dependencies וכן הלאה וכן הלאה. אבל שוב, תפעילו common sense, אוקיי? בסופו של דבר, אם אני dependent על jar א' ואני משתמש בדפנדנסי שיש לו transitive dependency על אותו jar, על אותו א', אבל בגרסה אחרת, בכל מקרה מישהו יצטרך לפתור את הקונפליקט הזה. פשוט מה שהיינו עושים פעם בימי האנטליזם זה היינו בוחרים באופן ידני אחד מהם,
לוקחים את הג'אר בגרסה הנכונה, דוחפים אותו לתוך הקוד בייס איפשהו ומלנקג'ים אותו. כן, מה שקורה במייבן זה בהינתן קונפליקט, אז יש לו conflict resolution strategy, יש משהו דפולטי שהוא רוב הזמן עובד, ובמידת הצורך אתם יכולים לעשות override או על האסטרטגיה הזו, או ספציפית נגיד להגיד אני dependent על, בדוגמה הזו על HTTP client, אבל אני לא רוצה את commons logging, אני יכול לתת exclusion. Okay, וזה מאוד מאוד פרטני, זה עוד אחד מהמקרים האלה שבהם אי אפשר באמת להגיד על זה שום דבר באופן רחב, למעט זה שהמכניזמים לטיפול קיימים. יש מכניזמים לבד exclusion? כאילו אם דפקטו אני צריך את שתי הגרסאות של הג'ארים, יש משהו לעשות מהידע? אתה לא יכול שיהיו לך שתי גרסאות של ג'ארים באותו... אתה עושה ג'ארג'ר. אם אתה, תראה, גם בג'אווה, בסופו של דבר, אם אתה רוצה שיהיה לך את שתי גרסאות חיות בו זמנית, אתה צריך כמתכנת לבנות איזושהי היררכיית קלאס לודרס משלך. ואז, כן, אבל ג'ארג'ר פלאגין בסך כל מה שהוא עושה זה מייצר לך אובר ג'אר, כן? אתה עדיין צריך איזשהו קונפליקט רזולושן. אוקיי, זה פתרון שלא חשבתי עליו כי הוא קצת מכוער, אבל לגיטימי לגמרי. לגיטימי לגמרי. משהו, בין אם תראה, אבל הוא לא יצא אותו. לא, בלטוס את ג'ארג'ר, והוא פותר לך את כל הקפליקים האלה. אוקיי. אין לך ברירה, אם הוא רוצה לוגפות ג'יי 3, והוא רוצה 80, לא יעזור לך כלום. הוא לא יעבדו. אמת. אז התשובה היא שאוקיי, אז כן, אז יש כל מיני פתרונות לזה, כמו לדוגמה, פלאגין שזה תכליתו בחיים. הדבר השני שחשוב לדעת על ה-Dependency Resolution Mechanism של Maven, זה שהוא מנוהל על ידי Repositories, וזה היה... הבדל אחד עצום בין אנט בזמנו, כשעברנו לעבוד עם מייבן באיזה מקום עבודה קודם שלי, שלקח לי טון הזמן להבין מי נגד מי. אוקיי, ברגע שמתארים dependency כקיים פרויקט מייבן, עם שם, עם group ID, עם artifact ID, עם version, אוקיי, ואני עושה אליו רפרנס, הרבה יותר קל להסביר למה בעצם יש ניהול של repositories. אוקיי, מייבן... עושה שני דברים. דבר ראשון, הוא מגדיר לכם רפוזיטורי לוקלי. כן, מה שהרבה פעמים קוראים לו קאש, אבל בעצם זה רפוזיטורי לכל דבר ועניין, שאפשר להתקין בו ארטיפקטים ולהוריד ממנו ארטיפקטים. הצורה שהוא מנהל dependency resolution זה, אם אמרתי שאני נשען על ג'אר A, ומייבן באחד מהשלבי טיפול בלייף סייקל שלו, לצורך העניין בקומפילציה, אומר, פה יש לי צורך בג'אר A, אז הוא בא ללוקל רפוזיטורי, לקאש, אומר, תביא לי ג'אר A. אם אין, הדבר השני שהוא עושה זה לחפש בסט של רימוט רפוזיטוריז, כשבי דפולט הוא מחפש בדיוק רימוט רפוזיטורי אחד, שנקרא הסנטרל רפוזיטורי. אוקיי, מדובר על, לצורך הדיון, FTP סייט גדול איפשהו באינטרנט, במקום ידוע מראש, שיש בו הרימה ענקית של ג'ארים, הם ורז'נד, והם כוללים את רוב ה... ג'ארים, כאילו את רוב הדפנדנציז שאתם עשויים להצטרך, ואנשים מפבלשים בעצם את הלייבריז שלהם לשם. אוקיי, למה? כי זה מועיל לכולם. כי זה אומר שיש מקום אחד ידוע, הוא ורז'נד, אי אפשר לטעות. אם אני צריך HTTP client גרסה 3X, אז אני אומר שזה מה שאני צריך, ובמידה שהוא לא נמצא בלוקל רפוזיטורי, הוא יילקח מהרמוט רפוזיטורי, ו... מייבן באופן אוטומטי שם אותו בלוקל רפוזיטורי בשביל שאני לא אצטרך אחרי זה להגיע לאינטרנט. Okay, וזה כל המנגנון dependency resolution. עכשיו, ברמת הפרויקט שלי אני יכול גם להגיד, יש לי תלות ברפוזיטוריז שאינם דפולטים, okay? בסונאטייפ או ב-EPFL או ב-whatever, okay? יש המון המון רפוזיטוריז באינטרנט, בסופו של דבר, האם אתם צריכים אותם? התשובה היא בדרך כלל לא, אבל אם אתם צריכים, אז אתם ממילא יודעים יותר ממני מה אתם צריכים, וכל מה שאתם צריכים זה להגדיר את הרפוזיטורי הנכון. וזה הכל הסיפור. שווה להגיד על הלוק רפוזיטורי, שלפעמים הדרך היחידה שלך להוסיף איזשהו ג'אר, יש ג'ארים שלא נמצאים באף רפוזיטורי, אז אתה פשוט חייב לקמפל אותם, להכין אותם ולהכניס אותם לסוף. זה לא הדרך היחידה. זה לא הדרך היחידה, לא, אפשר לתקוע אותם, אפשר לשים אותם כחלק מהסוסטרי שלך, במקרים הנדירים שאתה צריך את זה, זה מה שאנחנו עושים אצלנו, זה קצת מכוער, ורוב הזמן אתה לא צריך את זה, זה לא נורא שזה מכוער, אוקיי? אבל יש פתרונות לדברים. אנחנו מגדירים מיני ריפוזיטורי בתור הסורס קונטרול. בדיוק. זה פליפ זול להרים ריפוזיטורי.
רפוזיטורי. זה לא אותו דבר כמו להתקין אבל משהו בלוקל רפוזיטורי. הכוונה שלי הייתה, כן. אוקיי. זה מכוער, זה עובד. הסדה, מעט יותר מתוחכם שאתה עושה כשיש לך יותר כאלה, זה אתה מרים רפוזיטורי ארגוני, לא אישי, לצלוקו מפתח, ושם עליו... אני, בנקודה שעשית את זה, אתה כבר צריך מישהו שתחזק את זה, and then you already have that Maven guy, וכל הדיון הזה הוא כבר עקר. אוקיי, כמה דברים אחרונים לקראת סיום, איך להשתמש במייבן באופן אפקטיבי, או ליתר דיוק, דברים שעדיף לכם בשביל לשמור על שפיות דעתכם וכיף שלכם בעבודה, עדיף לכם לעשות או לא לעשות. Maven הוא במובהק אחד מהמקרים של Convention Over Configuration. Okay, בסופו של דבר, אם אתם נצמדים לקונבנציה, מבחינת Directory Structure, מבחינת Naming, איפה אתם שמים את הריסורסים, כל מיני דברים כאלה, okay, אתם משתמשים ב-JUnit, שזה תכלס כמעט כולם עושים, אבל אם אתם נצמדים לקונבנציות הסטנדרטיות בתעשייה, אתם לא צריכים לעשות כמעט כלום חוץ מלהגיד שלום, אני דפנדנט על ג'ארים א', ב', ג', קוראים לי משה וזהו. החיים שלכם קלים. כן, אז אתם לא חייבים לעשות את זה, זאת אומרת, יש הרבה מאוד סיבות למה לא לעשות דברים על פי הקונבנציה. אם אתם רוצים חיים קלים, תשמרו על הקונבנציה, ואם לא, אתם תצטרכו לעשות אוברייידים בפומים שלכם. אוקיי? להגדיר מחדש פרופרטיז, קונפיגורציות, whatever. להגיד שזה קשה? לא. אבל זה הרציונל מאחורי הדיזיין של Maven. דבר שני, keep it simple. אוקיי? יש המון המון דרכים לסבך את החיים שלכם עם Maven. לדוגמה, להתקין רפוזיטורי ארגוני ושכולם יעבדו דרכו. אוקיי? יש לזה המון המון עלויות. בסופו של דבר, אם אין לכם איזה מין configuration manager, אוקיי? ישות כזו בארגון, שהתכלית של אותו אדם או תכלית של אותו אדם היא to set this shit up ולעזור לכם לפתור בעיות עם זה, עדיף להימנע מסטאפים מורכבים של הפרויקט שלכם. כשאני אומר מורכבים זה נורא נורא גמיש, אבל multiple repositories זה אחת מהרעות החולות של שימוש במייבן. הצורך לקחת ארטיפקט מרפוזיטורי אחד, לעשות לו אינסטול לוקלי רק כדי שתוכלו לקמפל ארטיפקט מרפוזיטורי שני, כל המשחקים כאלה רק עושים את החיים שלכם קשים. אם אפשר, תימנו מזה. אם אי אפשר, שוב, רוב הסיכויים שכל הדיון הזה עקר, כי ממילא יש לכם מישהו שעושה את זה בשבילכם. כן. אני ממליץ כאן במקרה הפשוט, שאתה נגיד איזשהו של library in-house של החברה, אתה רוצה לעבוד מול גרסה שלו, אתה לא רוצה לקמפל את זה כל פעם, או אפילו אתה רוצה לקמפל, אבל לא לדעת מזה. בוא נגיד שאם השינויים הם באמת נדירים, דרך אחת היא פשוט לשים באמת את הג'אר בסורס קונטרול, להגדיר אותו באותה צורה של כזה סוג של מיני רפוזיטורי. אוקיי, זה לא נורא קשה. יש את הפום והכל, אין לזה... זה פייל סיסטם רפוזיטורי. אוקיי, סוג של פייל סיסטם רפוזיטורי. כי האופציה השנייה היא לחייב את כל האנשים בארגון לקחת את הג'אר, לא משנה אם יש להם טכניקה קלה או לא, אבל אתה מחייב סטפ שבו צריך לוגית לקחת ג'אר מאיפשהו, ולהתקין אותו ברפוזיטורי לוקלי כדי שיהיה אפשר לעבוד. עכשיו... זה בדיוק דוגמה קנונית שבו אתה צריך רפוזיטורי ארגוני. כשיש לי צוותים שתלויים בתוצר של צוות אחר שהוא ורז'ן. כן. ואני רוצה לקבל, וכל צוות רוצה לקבל החלטה מודעת באיזה ורז'ן. זה הדוגמה קנונית זה מתי צריך רפוזיטורי ארגוני. כן. אפשר לעקוף את זה, כן, אפשר לעקוף את זה, אבל אתה מתאר... התשובה... התשובה להאם זה כואב נורא תלויה באופי הארגון ובמי תכלס מקבל את המשימה של תביא לזה פתרון. עכשיו שוב, אם יש צוות או בן אדם שאחראים לתחזק רפוזיטורי ולדאוג שכל הדברים האלה תפקדו ולתת לכולם את ה-configuration script שמתקינים להם את, אתה יודע, קובעים להם את ה-end to home ועושים את ה-installations על ההתחלה ולא יודע מה, זה נורא קל, זה painless, כי מישהו חווה את זה בשבילך, כאילו אתה המתכנת לא חווה את זה. אם אתה בסטארט-אפ של 10 אנשים, אז אחד מ10 האנשים האלה הולך להצטרך קלל. הוא יקלל כמה ימים ואז ישכח שהוא עשה את זה? הוא יקלל כמה ימים ואז כולם יקללו אותו כמה ימים, ואז אם הוא עשה עבודה מספיק יסודית בדיזיין של איך כל הסיפור הזה, כל התהליך הזה הולך לעבוד, יכול להיות שאחרי זה יפסיקו לקלל. פעם בשבוע שבוע יקללו אותו. בדיוק. אני יכול להגיד שמהניסיון שלנו, אנחנו התחלנו בלי כלום, הרמנו ארטיפקטורי,
Artifactory זה ריפוזיטורי סרבר ארגוני. עבדנו איתו כמה חודשים בלי Maven Dude, ואז נאלצנו להביא Maven Dude. גם כי ניהלנו יותר מדי פרויקטים, וגם כי לאף אחד לא יותר כוח לנהל את הארטיפקטורי, את ה-Maven Config של כולם, בדיוק. את ה-TeamCity. אבל היו לכם כמות מכובדת של צוותים בכלל שבאתם Maven Dude? לא כמות מכובדת של צוותים, כמו כמות מכובדת של ארטיפקטים. היה לנו בשלב הזה משהו כמו 50 ארטיפקטים שונים. כן. אז אלוהים בפרטים, אוקיי? זה נורא פונקציה של המורכבות של הפרויקט ואופי הארגון. ובדיוק בגלל זה אני אומר, לא תמיד אפשר להימנע מזה, אבל איפה שאפשר להימנע מהסוג הזה של קומפלקסיטי, יעשה לכולם חיים יותר קלים להימנע מזה. דבר שני, רמז שני, avoid feature creep, אוקיי? יש להמון המון פרויקטים מבוססי Maven, נטייה להתפרע לחלוטין, כל מיני פלאגין, ה-site generation פלאגין, ה-deployment פלאגין, שבכלל מתחבר לקפיסטרנו באיזושהי דרך לא דרך. זה מוסיף מורכבות, זה מוסיף כאבי ראש, זה מוסיף באגים, ובסופו של דבר זה מוסיף את זה שיצטרך להיות מישהו בארגון שמתקשרים אליו כשזה לא עובד, כי מה לעשות? לא הולך להיות מצב שבארגון עם 20 או 50 מפתחים, 20 או 50 איש מכירים את Maven מספיק טוב כדי להבין מה הולך שם. אוקיי, כל עוד זה, ברגע שזה עובר איזושהי רמת מורכבות, מישהו יצטרך לקחת על זה אחריות. אז, where possible, stick with one tool for one job, Maven מצוין בסך הכל, כן? בלנהל dependencies, לנהל life cycle ולתת דרך קלה לעשות בילדים. אם מה, אם מה שצריך זה מערכת deployment, לא לעשות זה ב-Maven, עדיף. אוקיי? וכל אחד יבחר לעצמו. סתו, שאלות? אז זה נורא תלוי, נורא תלוי במה אתה עובד. האלטרנטיבות היותר ותיקות ממייבן, אחרי הרבה שנים שאני הייתי אשכרה מעדיף להשתמש באנט על פני להשתמש במייבן, אני יכול להגיד שברמת המורכבות של פרויקטים היום ועם כמות הדפנדנסיז של פרויקט ג'אווה הממוצע היום, אנט הוא כבר לא ויאבילי. כאילו, באמת, אני לא מסוגל לדמיין שום פרויקט שבו אני ארצה להשתמש באנט. מימשתי חלק ממייבן על אנט, ויצא די דומה מבחינת ה... אתה יכול לעבוד עם IV, אתה יכול לעשות כל מיני קומבינות, זה עדיין אימפרטיבי, זה עדיין מכוער, זה עדיין דורש הרבה תחזוקה, עדיין אף אחד לא יכול להבין את זה, ועדיין כל פעם אתה תצטרך לשמור איזשהו סט מקביל של Project Descriptors עבור ה-ID שלך, אוקיי? אם זה קבצי אקליפס או IMLים או לא יודע מה. שזה בעיניי כבר סיבה אחת להימנע. להימנע מאנט. לרוב ה-ID'ים היום יש אינטגרציה מדהימה עם Maven. SBT הוא סקאלה סנטריק, ואפילו אם אתה משתמש בסקאלה, לא בטוח שהדבר הנכון לעשות הוא להשתמש בו. אנחנו נכוונו קשה מלהשתמש ב-SBT, עברנו ל-Maven. להגיד שזה היה כיף לא נורמלי, אני לא אגיד, אבל SBT גם עשה לנו כאבי ראש אדירים. יש עוד את בילדר ואת גריידל ואת רייק, אלה שלוש אלטרנטיבות הגדולות. אני לא מכיר אותן מספיק טוב שלי להעיד. אני יכול להגיד שמה קצת משחקים שלי, רייק נראה רציני, ובילדר נראה מעולה, וגריידל אני לא סובר. אבל זה לא מאיזשהו שימוש ארוך זמן או באמת רציני בהם. הם כולם בסוף מתפססים על Maven Repository. זה נכון, אבל הרפוזיטורי מנג'מנט של Maven, אוקיי, יש בעצם שני רפוזיטורי מנג'מנט או Dependency Management Libraries, רווחים, הזה של Maven, שאני לא זוכר איך קוראים לו כבר, ו-IV. אוקיי, זה הפתיע גם אותי, זה לא אותו דבר. Maven Repository ו-IV Repository, מסתבר שתי חיות שונות לגמרי. לא יושב מעל Maven Repository? לא, מסתבר שלא. רוב הכלים שתומכים ב-X, תומכים גם ב-Y, אבל לא מחויב המציאות. בסופו של דבר, רוב ה-Build Tools שמטפלים ב-Java, משתמשים ב-Maven Repositories, ככה שאת ה-Dependency Management מקבלים כמעט עם כל כלי. יש יתרונות וחסרונות. באינטרנט בימינו, ההנחיות איך שאתה הפרויקט שלך, זה יהיה השלוש שורות של הקום. אם אתה רוצה עכשיו לשלב את זה באנט שלך או משהו אחר שלא מעל ה-Dependency, אתה צריך לבוא ולקרוא את הפוינט שלהם כדי להבין את ה-Dependency. אמת. אז Ant is a big no-no, SBT בעיניי is a big no-no, עם כל הכאב שבדבר, כי אני מאוד אוהב את סקאלה ומשתדל מאוד לא אוהב את כל הטכנולוגיות הנבואות, לא הלך, SBT הוא איום ונורא, בעיניי, ותפס בקרב הנישה שמשתמשת בסקאלה. תעשו בסקאלה כמו ליפט, זה לא משהו. וכמו סקאלה Z.
כן, זה תפס בקרב הנישה של סקאלה early adopters. אני, קשה לי לחשוב על איזושהי חברה מבוססת, לא חייב להיות אנטרפרייז ענק, כן? זה גם יכול להיות סטארט-אפ של 15 איש, שיהיה שפוי לעשות איזושהי מיגרציה ל-SBT. אם מתחילים from scratch בסקאלה, אולי. כל מצב אחר, להתרחק מזה כמו המגפה. יכול להיות שזה ישתנה. לא מתחייב. יש מייבן בסקאלה כבר נסגרה? אה? פינה של מייבן בסקאלה. אנחנו משתמשים במייבן כבר חודשים ארוכים, לפני 3 חודשים לדעתי, יצא גרסה מג'ורית של הסקאלה פלאגין, שמשתמש באינקרומנטל קומפיילר של SBT אגב, נקרא זינק, פיצלו את שני הפרויקטים האלה. זה עובד כמעט פלולסלי. לא יחידה עם שום פלאגין, לא הגענו. פלאגין אחד, הוא נקרא מייבן סקאלה פלאגין. אבל היחידה עם מייבן סקאלה, זה אם יש לך סקאלה וג'אבה באותו פרויקט? לא, גם לא, כבר לא. יש הבעיה של להיות באותו פרויקט? כבר לא, הם טיפלו בזה. כי כל הקומפילציה היום עוברת דרך זינק, שזה ה-SBT Incremental Compiler, הוא מטפל גם בזה וגם בזה, עם אנליזה מלאה, אין בעיה. לא cyclic dependencies, לא כלום, אי אפשר להפיל אותו. יצא לי להתקל במקרים שבהם בעצם כשאתה עושה את המייבן ליסט טרי, הדיפנדנסי טרי שלו הוא דפוק, הוא לא עובד. יש משהו שמראה באמת את כל הדיפנדנסי ולא את הפעם הראשונה שהוא נתקל בו? אינטליג'ה אידיה. לא, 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 הליסט, ה-3 Dependency Viewer, הפלאגין עצמו, הוא משתמש במנגנון Dependency Resolution של Maven 2, לא Maven 3, הוא פשוט לא עובד, נקודה. יש אחד עובד? הזה של אינטליג'י ממנו רינדרתי את איפה הסקרינשוט הזה? אתה מגיע ואתה פתאום רואה בוואר ג'אר, אתה לא מבין איפה הוא הגביר, אתה רוצה להבין מי לזה, לזמין אותו? התשובה היא ש... לא, התשובה היא אין כלי מעולה לזה, אבל את מה שאתה רואה פה אני רינדרתי מתוך אינטליג'י, הוא עובד סבבה. להגיד שהוא מבריק? לא. להגיד שאני חושב שהגיוני שצריך אינטליג'י של משהו כך אלמנטרי? ודאי שלא. אבל זה עובד. לא, על זה כן דווקא. או לפחות מהניסיון שלי, עוד לא כשל. עוד שאלות? טוב, אז תודה רבה, ותזכרו נא את הגוגל גרופ, טרלו בורד וחום, מי שרוצה להרצות, שישים לעצמו אסיין טופיק, מי שלא רוצה להרצות, מוזמן לעשות ווטינג על נושאים, ונראה אתכם פעם הבאה, תודה. ותודה לאוטבריין על האירוח, אגב.